שלומך? מצוין. זהו, מספיק לי, טוב לי. אני לא צריך יותר מזה כלום. צילמתם? ראיתם אותי? נראה אש, נכון? מה שלומך, רפי? מצוין. אז תודה שבאתם. תכירו, זה רפי, והוא מומחה בדברים האלה, שיש לך מלא צעצועים קטנים שיודעים לעשות דברים שצעצועים גדולים לא יודעים, נכון? נכון, כלים קטנים שיכולים להיכנס למקומות צפופים, לעבוד בתוך דירות בבניין, כמו שאנחנו נמצאים פה כרגע. הם אומנם קטנים, אבל יש להם כוח עוצמתי, ובאמצעותם אנחנו בעצם מבצעים חפירות והריסות של פנים דירות, חפירות מרתפים, חפירות של בריכות. מי יודע על הדבר הזה בכלל? כאילו, אני כל כך הרבה שנים מסתובב ורואה שיפוצים, בחיים לא ראיתי כלי שהוא כל כך צר ושיש לו כאלה יכולות. נכון, בעבר בעצם אנחנו מכירים את עבודת הידיים, שאנשים היו עושים בידיים ומפנים. היום הכוח עבודה בידיים הוא יקר וגם הוא פחות זמין. וכרגע הכלים בעצם המכניים, גם בעולם, התחילו והבינו והתחילו לייצר כלים קטנים. הכלי הזה עובד גם על חשמל. זאת אומרת, הוא יכול לעבוד במקום סגור, עם עוד יחידת מעבר, והוא עובד בלי לפלוט גזים במקומות סגורים, בלי להרעיש. זה דברים שהם הטכנולוגיה שמתקדמת, יוצרת לנו בעצם פתרונות. אז איך קוראים לדבר כזה שהוא גדול? באגר. באגר. זה קצת היה לי את המשחק מחשב הזה, דיגר, שהייתי ילד, זה אותו מכשיר? כן, רק בקטן. רק בקטן. כן, ממש בקטן. ובעצם אתה מגיע לפרויקט, כמו הבניין הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו, מנוף מעלה את המכשיר הזה למעלה, ואתה מתחיל לבצע הריסות כל קומה, ויורד איתו בקומות, נכון? יורד איתו במדרגות, כן. כל קומה כזאת לקחה לי כ4 ימים, עם המחיצות פנים ועם הקירות איזולציה, לרסק הכל, להפיל את זה בתוך הפיר, וגם לפנות את זה. לך לבד. בן אדם אחד. שבדרך כלל זה היה לוקח אולי 6 ימים לאיזה 10 אנשים. בדיוק. יש לנו ציוד נוסף שזה מסועים חשמליים לפינוי פסולת. שזה ממש יחידות כאלה שיכולות להעביר פסולת ומסע באופן כללי ממקום למקום בתוך עבודות בנייה? בדיוק. חפירה של מרתפים. כל מקום שקשה להוציא ממנו חומר, המסועים בעצם יכולים לשנע את החומר מנקודה אל נקודה. הבנתם? הם יכולים, כאילו, זה מסועי שדה תעופה כאלה שהם ניידים, אפשר לשים אותם איפה שרוצים. רפי, אני חייב שתלמד אותי רגע איזה אני מניע, אני רוצה פה סיבוב, ואז אני רוצה לראות, ראיתי בקומה מתחת עוד איזה משהו מדהים בצבע כחול, שגם עליו אני רוצה לעשות קצת תמונה. ירוק, קדימה. הכל בשביל האינסטגרם שלי, כן? זה לא בשביל שתלמדו כלום, זה לא מעניין אותי הפעם. בבקשה. מפתח עד הסוף. יש. זוזו מפה, זוזו, מה, אתם השתגעתם? אין לכם ביטוח, איפה הקסדה? תצלמי! וואי. הכי גברי שלי ever. אוקיי, רגע, הנה ככה. יואו, איזה כיף. אין, אני בלונה פארק. רפי, אתה יכול ללכת, אני אפנה פה את הפסולת, אל תדאג. הכל טוב. עליי, נשמה. כבר לא צריך זה. טוב, זהו, ביי, יורדים. רגע, בבקשה, בטיחות. רוצים סיבוב על עוד כלי? בואו איתי. וזה הצעצוע הנוסף שלנו. נכון. איזה יופי. אז בעצם אתה, באמצעות הדבר המדהים הזה, שובר את הקירות, מוריד את הפסולת לכאן. דרך הפיר. והמיני טרקטור הזה אוסף את הפסולת וזורק אותה ישר לתוך המכולה. בדיוק. זה פתרון מטורף. נראה לי שבא לי להחליף את הרכב לדבר כזה. זה מגניב בעיר, זה קול. חכה, תראה מה הוא יודע לעשות, יש לו כף שנפתחת בטלסקופ. טוב, אז אני הולך לקבל פה שיעור נהיגה. יש לך כזה למד לשים לי מאחורה? אנחנו כבר נביא מהאוטו. אתם יכולים להסתכל
ותמשיכו ליהנות לכם, אני אפנה פה את הפסולת. להתראות. יופי, מטף, קצת, עוד, קדימה, עוד. אני מת! מה זה? אין, כיף לי ברמות.